עוד יש לך לדעת בהנהגת המידות. רבנו יונה בשערי העבודה באות למד א', עוד יש לך לדעת בהנהגת המידות, כי כאשר הוא ידוע מדרך הרפואה שאם אכל אדם יותר מן השיעור הראוי הוא בא לידי חולי בכוח יתרון האכילה, צריך למעט באכילה שלא יאכל אפילו שיעור הראוי, ואילו היה יכול לחיות בלי שום אכילה, טוב הוא שלא יאכל מאומה עד אשר יתרפא. ואם יש חולי של חמימות שגרמו לו המאכלים המחממים, לא יאכל מהם כל עיקר, כי יאכל מאכלים המקררים אותו, עד שיחזור למסגו הנכון. וככה כל חולי הבא מחמת דבר יתרפא בהפכו, ובו ישוב להיות כבראשונה, וכן הוא מי שחלה חולי הנפש, לא יתרפא חולי עד יקים בהפכו, שאם התאבה תאבה וחטא עליה, יתרחק מן הדבר הרוב ולא ישתמש בו אפילו בשיעור הראוי עד שיתרפא רפואה שלמה. וישוב למסגו הראשון שלא יתאבה ולא יערר אחר הדבר הרוב ויהיה ליבו נכון, בטוח, ביראת השם כבראשונה. זאת אומרת שבאמת חולי הנפש דומה לחולי הגוף. אתם יודעים, בעלי חיים לא הולכים לבית מרקחת ולא לקופת חולים, לא רושמים לא בכללית, לא במכבי. קדוש ברוך הוא הטביע בהם בטבע שהם מכירים את הרפואה שלהם. אם יש להם איזה כאב בטן, הוא יודע בדיוק איזה עשב לאכול. אם הם חולים, אתה יכול לראות אותם שוכבים ורובצים באיזה מקום, לא אוכלים, לא שותים, לא זזים, רק נחים, והגוף שלהם מתרפא מאליו. דעו לכם, בתוך הגוף שלנו יש סודות נפלאים, פילי פלאות, הכל מדויק, והגוף כביכול יודע לרפא את עצמו. הקדוש ברוך הוא עשה בגוף שלנו כאלה דברים. אתם יודעים, הרופאים אומרים, לפעמים בן אדם מרגיש כאב ראש. מה זה הכאב ראש? הכאב ראש הזה, לפעמים אדם אכל הרבה מאכלות רעים, מאכלים רעים, ויש לו הרבה רעלים בגוף. עכשיו, הגוף מנקה את עצמו. הוא כל הזמן מנקה את עצמו. ברגע שהגוף מנקה את עצמו מהרעלים, זה עולה למעלה ואתה מרגיש כאב ראש. ותכונה ראשונה שאדם עושה, זה הולך לשתות. הרופאים אומרים, אני מדבר על רופאים שמתעסקים ברפואה טבעית, הם אומרים שכשאדם שותה, הניקוי של הגוף הוא יותר איטי. שזה הבא לך כאב ראש, כי המים מפריעים לתהליך הזה. זאת אומרת, הגוף בדיוק יודע מה לעשות ואיך לעשות. יש לו עבודה, האם האדם מפריע לו. צריך לדעת שגם בחולי הנפש, יש דבר כזה שצריך ללכת לצד הקיצון. כמו שהוא אומר פה, אדם אכל מאכלים חממים את הגוף, זה חממים את הגוף יותר מדי, זה חול מאכלים שמחממים את הגוף. אכל מאכלים שקירו לו את הגוף, חול מאכלים שמחממים את הגוף, וכן על זה הדרך. הרמב״ם כותב, אדם שהיה לו, יש לו מידה רעה, כגון מידת, בואו נלך, ניקח מידה שהיא מידת התאווה, ניקח מידת הכעס, ניקח כל מידה ומידה, אומר הרמב״ם, דע לך, אדם לא צריך להיות בקצה האחרון, אלא אמצע, מיצוע המידות, יהיה באמצע. חוץ ממידת הכעס ומידת הגאווה, צריך ללכת אצלם בקצה האחרון. אומר הרמב״ם, אדם שמרגיש שיש לו איזו מידה רעה, מה צריך לעשות? הוא אומר, צריך ללכת עד הקצה האחרון. זאת אומרת, הפוך על הפוך, לגמרי הפוך מהמידה הזאת, לגמרי לא להשתמש בה. ואז, אומר הרמב״ם, זה כמו ברזל. ברזל, שהוא כופף לצד הזה, אם תעשה ככה, הוא לא יגיע לפה. מה אתה עושה? אתה מקפף את הצד השני, ואז הוא מגיע לאמצע. אומר, ככה, זה בדיוק בנפש של האדם. כשהאדם מרגיש משהו, צריך להפוך לקצה השני, ואז לחזור לקו הממוצע. אומר הרמב״ם, תדע לך, כל מידה שאדם רוצה יכול לקנות. אנשים אומרים, אני נולדתי ככה. אני נולדתי עצבני, ואני נולדתי קנאי, ואני נולדתי בד תאווה. ומה חידשת? זה פסוק מפורש. עיר פרא אדם יוולד. נולדת חיה רעה. נולדנו פרא אדם, זה לא סוד. אדם נולד פרא. אדם נולד פרא. זה לא איזה משהו שיש לאחד ולאחד אין. אז זוהר הקדוש אומר שכל תכונות הרעות של כל בעלי החיים תמונים בכל אדם. מה צריך לעשות? צריך לכוון את עצמנו. מה יכול לכוון אותנו? בראתי את שרה באדם, בראתי לו תורת ולין. מה התורה מלמדת אותי? להתיישר עם המידות. זאת אומרת, אני לא אומר אני כזה, אלא אני משנה את עצמי.
כמו שאדם חולה לא יגיד שהוא חולה. מה לעשות? הוא חולה. אז הוא נשאר חולה. מה הוא עושה? הוא הולך לרופא, הוא מוכן לקבל עצמו סמים מרים, הוא מוכן לקבל זריקות כואבות, הוא מוכן לקבל אפילו ניתוחים מסוכנים שיכול להיות שאפילו ימות בניתוח. אבל זה נותן לו סיכוי לחיות. הוא לוקח את זה. למה? כי אם החולי בטבע פתוח הוא ימות. והחיים שלו בלו, עם החולי הזה הם לא חיים, עדיף מוות. אז הוא מוכן. אם אדם היה מבין, הרמב״ם כותב, חיי בעלי החוכמה ומבקשיה בלא תלמוד תורה כמיתה חשובים. זה כמו מוות. זאת אומרת, אדם שמבקש לעצמו כל מיני חוכמות, להיות פילוסוף, להיות אסטרונאוט, להיות לא יודע מה, להיות בכימיה ולהיות בחוכמת התכונה והמחקר ומהלכי השמיים, אסטרולוגיה. אבל הרמב״ם, כל החוכמה הזאת זוכות על הפח. אם אין עם זה תלמוד תורה, זה לא שווה כלום. למה? מה ההיגיון? חוכמה בגויים טעמים, מה לא טוב? הרמב״ם לא התפעל מחוכמתו של, של, של אריסטו? פעל. אבל, תדע לך, אם אין ביחד עם החוכמה של האדם מידות, האדם הזה חייב כמוות. חייב כמוות. איך זה יצא משם בדיוק? תראו, פרופסור חצרוני. הוא פרופסור. משוגע הכי גדול בעולם, לא נראה כמו. הוא נראה כמו חיה ביער. אני לא ידעתי בכלל מי זה האיש הזה, מי שירדתי את התמונה, חשבתי שזה כבש, לא ידעתי מה זה, זה בבון, לא יודע מה זה. זה פרופסור? אם זה פרופסור, אני לעולם לא הייתי רוצה להיות פרופסור. פשוט בושה וכלימה, אדם שצוחק על חיילים, צוחק, מזעזע, אדם, זה לא לקרוא לו אפס, זה מתחת לאפס, וזה, אם זה נקרא להיות חכם, אותי חוכמה, זה אמור להיות משהו שנכנס לאדם ופועל בו להפוך אותו גם להתנהג כאיש חכם. אבל אם החוכמה היא בו, הוא מתנהג כמו אהבל, אתה תריך את החוכמה שלו, איזה מטומטם זה. איזה, איפה הגיע? בן אדם איזה כלומני כזה. זה לא, כשאתה רואה בן אדם חכם, שהוא מתנהג בחוכמה, הוא מתנהג בענווה, הוא מתנהג בכבוד לכל אדם. אתה מתפעל מהחוכמה שלו. אבל כשאתה רואה אדם חכם שמתנהג בטיפשות, אתה שונא אותו, אתה עושה את החוכמה שלו. אתה אומר, בן, מי צריך חוכמה כזאת? בשביל זה קראנו פרשת השבוע. מה קראנו? ולא תחללו את שם קודשי ונקדשתי בתוך בני ישראל. מה? אם אתה חכם ואתה מתנהג לא כמו שצריך, אז חילול השם, מה אנשים אומרים? אללה, מה יותר, תראה. אללה, תראה, דתי, תראה, רב. מסתכלים עליך, למה? כי באמת מי שחכם, אנשים טובעים ממנו לא רק חוכמה, טובעים ממנו גם התנהגות לפי חוכמתו. אבל אם החוכמה שלו לא תואם את, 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 את ההתנהגות שלו, מה הוא שווה? בעל חיים יותר טוב ממנו. לכן, צריכים לדעת שאדם לא יכול לבוא בטענה, אני נולדתי כזה. זה שנולדת כזה זה פשיטה, לא באת לחדש שום דבר. זה פשיטה, כולנו נולדנו פירי אדם, אף אחד לא נולד מתוקן. נכון שיש כאלה פחות ויש כאלה יותר. יש אדם שנולד עם מידות יותר רעות, יש אדם פחות רעות. אבל לכולנו יש את העבודה. העבודה יש לכל אחד. אז יש, זה תקוע בעניין הזה, הוא תקוע בעניין השני. יש לו בעיה של כעס, או יש לו בעיה של קינה ותאווה. כל אחד במשהו אחר. יש אדם שיש לו תאווה גדולה, הוא כמו אש. כמו אש, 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 לאהבה. הוא לפעמים יכול לראות סוס ולחשוב שזה אישה. מרוב שהמוח שלו מעובד. ויש אחד אחר, הוא נקרא, בלשון חכמים זה נקרא איש מחומם. ויש אחד הוא כמו דיק, כמו קרח. יראה אישה הכי יפה. בסדר, לא עושה לו כלום, כאילו. בטבע שלו, ככה הוא נולד. אבל אל תחשוב, יש לו ניסיונות בדברים אחרים. כולם, כל אחד יש לו את העבודה שלו, במקום שלו, בנקודה שלו, וזה כמו אחד, כואב, יש לו כבעיה, הוא חולה שיש לו בר בינן כאבים בראש, או כואב לו הגב, או כואב לו הרגל. אז מה, אחד יכול לבוא להתנחם, להגיד, לי לא כואב, כואב לו מקום אחר. אחד חש בראשו, יעסוק בתורה, אחד שחש בראשו. הוא חש בראשו, בראש, יש לו מחשבות רעות. אחד חש בבטנו. הבן איש חיים מסביר שזה כל זה חוזר על הדברים הללו. מה זה חש בראשו? חש בראשו אומר שחש במידות הרעות שבראשו, חש בבטנו, חש במידות הרעות שבבטנו. הוא רוצה לאכול במאכלות אסורות, הוא בעל תאווה. כל אחד יש לו, יש לך עבודה. אף אחד יכול לבוא להגיד, שמע, זה אני. זה אני, לך הביתה. אין לי מי לדבר. כשאתה תבין, אין דבר כזה, זה אני, כי כולנו לוקים בחסר. אף אחד לא הגיע לפה לעולם הזה מתוקן. כולם הגיעו לפה חסרים. חסרים. וזה מה שכותב באמת, זה מה שכותבים באמת חז"ל, שהקדוש ברוך הוא לא לחינם ברא את האדם עם עורלה. למה ברא אותו עם עורלה? ראינו את זה השבוע בספר החינוך. למה ברא אותו עם עורלה? להראות לאדם, הלו,
אני בראתי את האדם חסר, יש לו עורלה, אתה תתקן אותו. וזה רמז לאדם שכמו שבראתי אותך חסר עם עורלה, עם חרפה, עם דבר נורא של טומאה נוראה שאי אפשר לתאר מה זה טומאת העורלה, ככה בראתי אותך מקולקל גם מבחינת הנפש שלך. תתקן את עצמך. אני לא בראתי אותך שלם. אני בראתי אותך בכוונה כזה שיש לך עבודה לתקן. כמו שיש לך לתקן בגוף את העולה, יש לך לתקן גם את עצמך במידות, בדרך ארץ, בלימוד תורה, בגישה, בלכבד כל אדם, בלדעת גם לפעמים לא להגיב, לדעת לשתוק, לדעת להבליג, לדעת להעלים עין לפעמים במצבים מסוימים. נכון, ראיתי? אבל פעם הזאת תדע לך, צריך להעלים עין. בוא נעלים עין. זה העבודה שלנו. תדעו לכם רבותיי, אדם שלא יחדיר את הדברים הללו לליבו, הוא ימות טיפש. אתם יודעים מה זה? הוא ימות מעוות. הוא יכול ללכת בעולם הזה ולהתפלל ולהתנדנד, אבל תכלס פה הוא אף פעם לא נוגע. הוא אף פעם לא נוגע כאן פנימה. הוא היה כל חיצוניות, וזה מה שנקרא חוכמה בגויים תאמין, זה משהו חיצוני. חוכמה בגויים זה משהו חיצוני אליו. החוכמה צריכה להיות, כמו שהרמב"ם אומר, חלק ממני שהיא הופכת אותי להיות איש אחר, ובשביל זה בן תורה נקרא בן תורה. אתם שמעתם עוד מישהו שקוראים לו בן? או אחד עובד באינסטלציה, בן אינסטלציה. אחד עובר בעץ, עובד בעצים, אז יקראו לו בן נגר. למה קוראים נגר נגר? נגר של עץ, בן נגר. ההוא, אני יודע מה, עובד בחלב, קראו לו בן חלב, וההוא עובד עם כלבים, קראו לו בן כלב, וההוא בן חמור, אני יודע מה, תגיד לי מה, אתה באמת נורמלי? אין דבר כזה. היחידי בעולם שקוראים לו בן, זה בן תורה. למה? כי בבן יש את התכונות של האמא שלו. הוא מקבל את התכונות של אמא, הוא אומר, אתה יכול לדעת כמו אמא שלו, זה הבן של התורה, הוא מתנהג כמו התורה, תסתכל, רואים עליו שהוא בן של תורה, זה היחידי בעולם שנקרא בן. תראו, בעולם לא תשמעו אדם שכל הזמן קוראים לו תלמיד, תלמיד, הרב עובדיה, תלמיד חכם, חכם גדול. לא מבין, תלמיד חכם גדול, חכם עצום. מה זה תלמיד חכם? כל הזמן קוראים לו תלמיד? לעולם הוא לא מפסיק להיות תלמיד. כל החיים רוצה ללמוד וללמוד. וללמוד, וללמוד. וחז"ל אומרים שתלמידי חכמים, מה הם דומים? לדגים. תראו את הדגים שבים. חז"ל אומרים שיורד גשם, ים! איזה גודל הים? איזה גודל הים? אתם יודעים מה אומרים החוקרים? שהים שלנו עלה בתקופה האחרונה ב-4-5 מעלות חום. שמרו טוב. הם אומרים ככה, כדי, אני מקווה שאני זוכר נכון, סליחה אם אני לא מדויק, אבל תשמעו, כדי להביא את הים, כל האוקיינוסים, שאנחנו מדברים על האוקיינוס הגדול, כדי להעלות אותו בטמפרטורה אחת, צריך לעשות 10,000 פצצות אטום כל שעה, כדי להעלות אותו בטמפרטורה אחת, במשך שנה שלמה. אתם שמעתם מה אני אמרתי לכם? אז תבינו, זה לא אתם חיים עכשיו סיר מים, אתה עושה ביצים. זה ים. אתם קולטים על מה אני מדבר, והים עולה בטמפרטורות שמטורף. איזה גודל הים, הרי כל הנחלים הולכים לים, הים איננו מלא, אין סוף. וכשיורדים הגשמים, אומרים חז"ל, יורד גשם, טיפה, ועוד טיפה, הדגים שבים עולים למעלה לקפל את הטיפה החדשה. מה לא? דג, אתה מסטול, לא חסר לך מים פה. מה יש לך? כמה מים יש לך? איזה גודל נהיה, מה אתה נורמלי? זה אומר, אותו דבר בני התורה, תלמידי החכמים. תמיד הם שוועים למדע, רוצים לדעת עוד איזה הלכה. איזה ספר יצא, הוא עולה למעלה, מה אני יודע כמה ספרים יש לך? זה ספר חדש של הרב, אני חייב להשיג אותו, מה יש לך? הוא לא יודע סובה. זה, אין מים בין התורה, כל הזמן הוא תלמיד, כל הזמן הוא תלמיד. מרן הרב עובדיה עליו השלום, סיפר בנו, בזמנו, שעוד הרב היה חי, סיפר בנו הרב אברהם יוסף מחולון, הוא סיפר, הוא אומר, אמרתי לאבא, אבא, לבן שלי יש בר מצווה. אז אבא אמר לי, מזל טוב. מזל טוב, אבא יבוא. אז תגיד לי, אני אבוא לחולון לבר מצווה, אני אלך שם לברי. מה אתה רוצה, שאני אמות עם הארץ? אני צריך ללמוד. בן אדם בגיל 90 ו... כולו מלא תורה, מה אתה רוצה שאני אמות עם הארץ? מה אתה כל היום לומד? אתה לומד יום, אתה לומד לילה, אתה לומד שעות לא שעות. תראו מה ההבנה שלו. מה אתה רוצה שאני אמות עם הארץ? תראו איך הוא לוקח את הדברים. הוא כל הזמן רוצה עוד ועוד ומשתוקק, כאילו לא למד מימיו. איך זה יכול להיות דבר כזה? כי באמת לתורה רבותיי יוצאים מעון ואין סופי. מי שטעם את זה,
ומרגיש את זה, וחי את זה, מבין שזה משהו שהוא אינסופי, וגם הנפש לא תמלא. כמה שאתה תשתה, אתה תרצה עוד. וכמו, בדיוק, זה דומה לשותה מים מלוכים, כמו שכותב הגאון מווילנה. גאון מווילנה כותב שמי שהולך אחרי התאוות שלו, אז מה הוא חושב? הנה, אני אמלא את תאוותי ואני ארגע. אבל מסביר רעב מרעיבו שבע. אתה לוקח תאווה, אתה נהיה יותר תאב. כשאתה לא לוקח, אז כבר לא צריך את זה, זה נעלם ממך. מסביר רעב מרעיבו שבע. אז אומר רב גאון מווילנה, מי שלוקח תאוות, זה דומה שותה מים מלוכים, שאדם רוצה יותר. מאיפה זה באמת מגיע? כותב הרמח"ל בן משה חיים לוצאתו בספרו מסילת ישרים, שכל זה בא מאיפה? זה בא מצד הנשמה, לא מצד הגוף. הגוף הוא גוף. זה בא מצד הנשמה. הנשמה היא מן העליונים, היא בת מלאכים. ורמח"ל למשל, למה הדבר דומה? לעירוני. עירוני זה בן כפר שנשא בת מלאכים. עכשיו הוא נשא בת מלך, לקח אותה איפה? אליו, לכפר. היא יושבת איתו בכפר באיזה בית, כמו הבית של רבי עקיבא ואשתו רחל, אחרי שגירש אותם כאן בסבוע. היה להם איזה אסם, שם עם, עם, עם קש. זה מה שהיה להם. אז היא בת מלך, היא עשירה, היא רגילה שכל מה שהיא מבקשת, היא עושה ככה היא מקבלת, סטייק, סטייק, ורד הצלע, אני יודע מה, מה שהיא מבקשת היא מקבלת. ותראו לעצמכם, אומר המחל שבעלה בא אליה, אומר לה, אשתי, היום הבאתי לך משהו מיוחד, מרק עדשים. כי עליך, מרק עדשים. זה אפילו באבלות לא אכלנו. מה זה? תגיד, אתה נורמלי? אומר, זה בשבילו משהו הנעלה, אבל בשבילה זה כלום. אומר הרמח"ל, זה בדיוק מה שכתוב בפסוק וגם הנפש לא תמלא. האדם מרגיש צמאון, חסר. אנשים צעירים נוסעים לעולם הגדול, לחפש את עצמם. מה המושג המשמעות לחפש את עצמי? לחפש את עצמי פירושו לחפש משמעות לחיים, אני מרגיש ריק. אני עושה, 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 ווואלה, פול גז בניוטרל, הגדיר לזה בחור צעיר אחד, אמר לי, אני מרגיש פול גז בניוטרל. צודק. אמרת האמת. אז הוא לחפש את עצמו, לחפש משמעות לחיים. הוא לא ימצא. אל תחפש כי אין. כי החיסרון שאתה מרגיש זה צעקה של הנשמה שהיא צועקת הצילו. שמה הוא נותן לה? קחי הודו, קחי כוש, קחי זה, קחי סמים, נדף, שחלת, קחי אלכוהול, קחי מסיבות טבע, קחי חרטה, קחי בוא נשחק טאולה, בוא נשחק בחרוזים. הלו. הוא מרגיש ריק, לא עשה לו כלום. למה? כי זה לא המזון של הנשמה, הוא נתן לה משהו אחר. הוא כל הזמן מרגיש חסרונות, כל הזמן מרגיש ריקנות. עד שהוא לא ייתן לנשמה בדיוק את מה שמגיע לה, זה לא יעזור לו. אומר הרמח"ל, דע לך, אדם שאוהב כסף לא יסבע כסף. למה? כי זה לא מטבע הגוף, זה מטבע הנשמה. כי הוא חושב שאם אני אקח מנה, אני יהיה לי מתי, מה זה אני אהיה מאושר? אבל זה לא ייגמר. כי אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. מה אתה צריך? קח קצת לימוד תורה, משהו שימלא אותך, אתה תרגיש. וואו, איזה טוב לי, איזה כיף, איזה שלווה, איזה רוגע, באיזה גן עדן אני נמצא, איפה הייתי עד היום? וזה מה שקרה, להרבה בעלי תשובה אמיתיים, אני מדבר אמיתיים, שבאמת נכנסים בעובי הקורה, לא סתם, חוזר בתשובה בשביל להרגיע את מצפונו. באמת נכנס בעובי הקורה, ולומד תורה, ומקיים את המצוות כמו שצריך, ועושה את כל, ממש, על הדרך הכי טובה שיכולה להיות. זה הבאה שלנו, רבותיי, בעולם הזה, אדם צריך לדעת שנשמה זה דבר שקיים בכל אחד ואחד מאיתנו. זה דבר שקיים בכל אחד ואחד מאיתנו. וזה תובע את שלו. כמו שהגוף תובע אוכל, תובע לשתות, תובע לישון, הנשמה תובעת את שלה. וכשאתה לא נותן לה, אתה מרגיש ריקנות. וזה מוביל את האדם עד למצבים של אובדן הדעת, אנשים משתגעים, מאבדים את דעתם, אנשים אפילו בבר מינן שולחים יד בנפשם, כי הם מרגישים חיסרון, יש לו הכל ואין לו כלום, אז מה אני עושה פה, בשביל מה אני צריך לחיות? אין לי משמעות לחיים. בעל הסולם כותב, שאין אדם מנחיל, חז"ל אמרו, אין אדם מנחיל שקר לבניו. אומר בעל הסולם, דע לך, אדם שהוא מתחתן ומביא ילדים, ואין לו מה להנחיל להם, הוא מאמלל אותם. מה אתה מביא ילדים? אתה בעצמך לא מצאת משמעות לחיים. למה אתה הבאת עוד ילד? שגם הוא לא ידע מה הוא יעשה עם החיים שלו. הבאת עוד מסכן אחד, עוד אומלל, עוד אחד שלא ידע מה יעשה עם עצמו. אבל אדם שלומד תורה, יש לו שמחה. ונהיה אנחנו וצאצאינו, וצאצאי צאצאינו, כולנו יודעי שמך. אומר, תסתכל בעולם שלנו, אדם שעובד אינסטלטור, או בנאי, או לא יודע מה, אומר לבן שלו, תראה, אבא שלך עובד בניין. אתה בחיים שלך תעבוד בניין.
מכירים את זה? אתה עבוד בעבודה הזאת, זה מוות זה. אתה תהיה זה. ההוא שהוא זה, אומר לו, אתה תהיה זה. יש אחד יחידי בעולם שאומר לבן שלו, אתה תהיה כמו אבא שלך והרבה יותר ממנו. תהיה אבא שלו תלמיד חכם, תהיה תלמיד חכם יותר גדול. תעלה. באדם לא מתקנה לו בבנו ולא בתלמידו. אז זה, חביבי, הוא מבין את העניין, הוא מבין ערך. מי שיודע מה זה תורה שמח, הוא שר, הולך עם שמחת חיים, עם מילוי, קם, עם משמעות, שהוא יודע עכשיו אני צריך ללכת להתפנות, אני צריך לטול ידיים ולברך ברכת השעל, נטילת ידיים, יש לי הלכות, מה אני עושה במצב זה ומה במצב זה, ומה לעשות, מה לברך, על נטילת ידיים, מיד אשר יצר, האם צריך להסמיך אלוקי נשמה, לאשר יצר או לא, מחלוקת בראשונים, להלכה יסמיך, כן, לכתחילה, בגלל שיש כן אומרים שזה כן נקרא ברכה הסמוכה לחברתה, אמנם זה לא להלכה, אבל יש עניין לסמוך, ואתה סומך את זה ביחד, אלוקי, נשמה שנתת בי תאורה, אתה בירתה, אתה יצרת, אתה לפחת בי, אתה משמרה בקרבי, אתה עתיד לטילה ממני ולחזירה בי לטילה בו, אני מודה שאתה תיקח ממנו את הים אחד, ולחזירה בי לטילה בית חיית המתים, כל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך השם, אני לא כפוי טובה, אני יודע להגיד תודה, לחיית עם משמעות, הולך לבית הכנסת, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, שאתה חווה לך לקודשך מירתך, הזוהר הקדוש אומר, לא יתפלל האדם לפני שיזכיר את האבות הקדושים, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך. אני חי, אני נושם, יש לי משמעות, יש לי היסטוריה, יש לי שורשים. הביטו אל אברהם ומכם אל שרת יכוללכם. מראש צורים מרנו, מגבעות אשורנו. צורים זה האבות, גבעות זה האימהות. יש לי שורשים, אני לא איזה חצרוני אחד שמקבל כיסא בראש ביום אחד ונהיה מדרום. שווה, לא לירה בן אדם הזה, מה הוא שווה, מה הוא קשור, מי אבא ומי אמא שלו, מה הוא כתב על הקבר של אמא שלו, יראו לי מה קבע, אמא לא עברה טסט, עברה תיאוריה, זה משוגע לגמרי, על הקבר הוא כותב, אמא לא עברה טסט, עברה תיאוריה ולא עברה טסט, הייתה קמצנית, משוגע לגמרי, אכלה בכיפור, משוגע לגמרי, זה מה כותב על הקבר, בן אדם, זה סתום בלום, זה לזה אתה גובר פרופסור, אתם בחייכם, אתם רבותיי, מה שווה? אני אומר, אני מסתכל על זה ואני מזדעזע. או אותו כתבה שאמרתי לך לפני כמה זמן, שבאו והארכיאולוגים, אלה שחופרים באדמה, אלה, כל אלה רבותיי, אוכלי חינם, חוקרים שטויות, הכל הבלים, ומקבלים תקציבי מיליונים בשביל לבלבל את השכל. אתה לא יודע מה הם אומרים, אתה יודע מה נכון, מה לא, הכל שטויות והבלים. אתם יודעים, לפני 30 שנה, אני לא אשכח את זה, 30-40 שנה, שהייתי ילד, היה בחור ישיבה הלך, הם קברו חתול במשך תקופה ארוכה מאוד מאוד מאוד. והם אמרו שהם מצאו איזה משהו באדמה שנראה מוטציה. ולא זוכר מה זה, חתול או מה זה היה, משהו, איזה יצור כזה. והם, אז עשו מזה רעש, באו בדקו, בא איזה אחד אמר, זה יצאו לפני מיליוני שנים. מדרו אחד, לפני שנתיים קברנו אותו פה, עצמות שלו יבשות, בלבלים את השכל. אתם יודעים, פעם מישהו בא, היה במוזיאון, אז הוא שואל את המדריך שם, תגיד לי, מה זה? אמרו, הוא זה לפני מיליארד שנה. כמה שנה? אומר לו, כמה? אומר לו, 8 מיליארד. שנה הבאה הוא בא, אומר לו, כמה זה שנים? אומר, 8 מיליארד. אומר, שנה הבאה שעברה, אמרת 8 מיליארד, זה 8 מיליארד ועוד שנה, לא? 8 מיליארד ועוד אחד. תבין, הוא סופר את זה. אתה מבלבל את המוח, 8 מיליארד, 9 מיליארד. הכל בנוי על כלום, הכל בנוי על נבוב, זה אומר כך וזה אומר כך. בכלל מי שיקרא מקרא בספרים של הרב זמיר, השם ישמרו ויחיו, מה שהוא עושה שם, על כל המאובנים ועל כל העניין של, איך זה נקרא, אבולוציה? תיאולוגיה. כל האבולוציה, מה שהוא מביא שם, הוא מביא שהם בעצמם היו מסתירים דברים שהם ראו שזה סותר את כל התזות, הם מסתירים אותם. וגילו את זה וראו שהם שיקרו באין ספור, מלא פרופסורים וכאלה ששיקרו בשביל להעמיד את שיטתם. בלבלים את המוח. נדמה לי שהם אומרים שפיל פעם היה במים והוא יצא החוצה. טוב, כנראה שיעמם לו קצת, יצא קצת אוויר. לא יודע, שאם לא נורמלי, קיצור. אז עשו, הארכיאולוגים עשו בדיקה. הם עשו בדיקה, והגיעו להר גריזים והר עיבל, והם מוצאים באדמה כיתובים, שכתוב שם את הברכה, תיתן את הברכה להר גריזים, את הכללה להר עיבל. הם קולטים שהכל כתוב. הארכיאולוג אומר, ורועד אומר, אתם יודעים מה זה? זה רעידת אדמה לארכיאולוגיה. למה כל כך רעידת אדמה? מה קרה? אומר, אתה לא מבין? תשמעו לב רבותיי, תמיד אמרתי את זה, ולא ידעתי שמורים את זה במופיעים. אומר, דעו לכם, כל הארכיאולוגיה קמה כדי לסתור את תורת ישראל.
שמעו מה שזה. זה המטרה שלהם. לסתור את תורת ישראל. וכשאנחנו רואים דבר כזה, זה סתירת לחי בפרצוף. אתם מבינים על מה הם חיים. הם מקבלים כסף כדי לסתור את תורת ישראל. מה אתה צריך לסתור את תורת ישראל? להוכיח שאני חי נכון. שאני לא יהיה לידין בעולם הבא. אח שלי, יש אלוהים. תדע לך, הוא קיים. הוא שמו קיים. וכיסו נכון. ומלכותו ומתו לעד קיימת. דברו חיימים קיימים לעולם. ואתה תלך לגיד לגיהנם. אתה תלך לשלם. אל תחשוב שבגלל שאתה סודם כרת העיניים שלך, אז אין ציידים. הבת יענה, זה לא נכון, זה רק בדור משל. בגלל שבת יענה יורדת למטה לאכול, אז זה אמרו משל, כאילו תומנת ראשה בחול. אפילו בת יענה לא כזאת מדומטמת, כמו שאומרים. היא תומנת בחול, ואומרת, ציידים באים, עושים את הראש בחול, ואז הם תופסים אותה. זה לא נכון, זה רק בתור משל. אבל זה כאילו. אז אדם שתומן ראשו בחול ואומר, אני לא רואה, זה לא הופך את המציאות למשהו אחר. המציאות היא מציאות. יש דין, ויש דיין, הפנקס פתוח, בעל הבית, הפנקס פתוח, היד רושמת. בסופו של דבר צריכים לשלם. אז במילא, ברגע שאדם באמת חי בצורה כזאת שהוא מבין שיש תכלית לעולם הזה, והוא מבין שיש תכלית לנשמה, ולא סתם הקדוש ברוך הוא לקח נשמה כל כך יקרה מלמעלה, חלק אלוה ממעל ושם אותה בתוך גוף כזה נמוך, לא סתם עשה את זה השם דבר, בשביל מה? היה משאיר אותך גוף כמו בהמה, וזהו, אם זה תכלית העולם הזה, למה צריך נשמה? אלא הנשמה באה לעולם הזה כדי שאדם יתקן, כדי שאדם יבין שכל מעשה קטן שהוא עושה, הוא בונה את העולם. אתה אומר דברי תורה, אתה בורא שמיים חדשים. כי זוהר הקדוש אומר, השמיים החדשים בארץ החדשה אשר אני עושה, כל דברי תורה שאדם עושה בונה שמיים, בונה רקיעים, בונה עולמות. זה פלא פלאות, אדם לא מבין מה עושה במעשים שלו. מה ברכה אחת שלך עושה. כמה אנחנו מצילים. אנחנו רואים מה קרה, לא רואים מה יכול לקרות. איזה פיגועים ירחם השם. על כמה נמנעים, וכמה ניסים יש לנו. מה חשבונות שמיים? אינני יודע. למה דווקא הוא ולמה דווקא הוא? נלוקים פתרונים. זה שאנחנו צריכים לחזור בתשובה זה בטוח. צריך לעשות בדק בית זה בטוח. כי כולנו אשמים. אף אחד לא יכול לפתור את עצמו מן הדין להגיד אני לא אשם. כולנו אשמים. אבל אשמים אנחנו. כל אחד צריך לקחת אחריות מלאה ולהגיד ריבונו של עולם אני מקבל על עצמי להיות עוד יותר טוב. יותר לשמור על המצוות, יותר להיזהר מעבירות, להיות כמו שצריך. בזה אנחנו מגינים על כולם. אדם לא מבין מה הוא עושה במצווה שלו. יש גמרא, גמרא במסכת סוכה אומרת, זה שאנחנו לא מבינים מה המצווה עושה, זה בטוח. הגמרא אומרת, אפילו שירא מצווה, אנחנו לא מבינים מה זה. הגמרא אומרת, במסכת סוכה, כשאדם בסוכות לוקח ארבע מינים, כתוב בתורה, לקחתם לכם. קראנו את זה פרשת שבוע האחרונה, פרשת אמור. קראנו כל פרשות המועדות שם, נכון? ולקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ הדר, כפותם מרים, וענף עץ אבות, וערבי נחל, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם שבעת ימים. מה צריך לקחת? פרי עץ הדר, לולב, כפותם, פרי עץ הדר, שזה האתרוג, לולב, כפותם מרים, וענף עץ אבות זה הדס, וערבי נחל זה הערבות. ארבע המינים שבלולב מעכבים זה את זה. אי אפשר לקחת, אם יש לבן אדם רק שלוש מינים, לולב, הדס וערבות, אין לו אתרוג, לא איתו. היא מברך, בוחר לבטלה. זה מצווה שמעכבת זו את זו. יש מצוות שמעכבות, יש מצוות שלא מעכבות. למשל, פציצית תחלת, התחלת שבפציצית לא, לא, לא מעכבת הלבן. היום אין לנו תחלת, שמים לבן, כי זה לא מעכב. תפילין, זה שתי מצוות נפרדות. תפילין של יד נפרד, תפילין של ראש נפרד. בן אדם לא תפילין של יד, יניח של ראש. אין לך של ראש, יניח של יד. זה שתי מצוות נפרדות. חייב את שתיהם, אבל אין לך, שים אחד. יפה. אבל ארבע מינים שבעולם מעכבים זה את זה. זה משנה במסכת מנחות. צריך לדעת. אומרת הגמרא, אדם שלוקח את הלולב, מה צריך לעשות? מה התורה מצווה אותי? ולקחתם, לקיחה. מה זה לקיחה? ולקחתם לקיחת המה. לקחת את הלולב, ברוך אתה השם כולכם שקישור מצוות את הלולב, הקבעת? מדאג בה, נפק בה. זהו, מניח. מה אנחנו עושים? מוליך, מביא, מעלה, מוריד, נכון? שואלת גמרא למה? מה זה כל הטקס הזה, הוליך? מה אתה עושה? התורה אמרה, ולקחתם, תרים. תוריד, לך הביתה. אומרת הגמרא, למה מוליך ומביא לעצור רוחות רעות? למה מוריד, מעלה ומוריד לעצור תללים רעים? זאת אומרת שאם אין לנו אורי כאן, זה בגלל שהדוסים עשו ככה. תגיד את זה לחוקרים. אז חלו, אתה קוקו. אבל הוא קוקו. הוא מדבר איתך על דברים נסתרים שיש בטבע. אני מדבר איתך על דברים מסתרים שיש בעולמות עליונים, טיפש, אתה לא מבין בזה. מה אתה מבין בזה? יבוא עירוני בן כפר, ואני אומר לו, עירוני לא ראה בחיים שלו, לא מסילות רכבת, הוא לא יודע כלום. והוא יראה פה מלא אורגן אורות.
בעלי כפתורים. אל תיגע! מה יש בזה? איזה יפה, אני רוצה ללחוץ. זה אטום. זה אטום על רוסיה, זה על סוריה, זה על סינגפור. אם תלחץ... איזה שטויה, אני אלחץ פה. הוא צודק או לא צודק? הוא טיפש, הוא לא מבין. מה יש בזה? הדלקתי אור בשבת. היית רואה מה עשית בעולמות העליונים במעשה הקטן שלך כאן למטה? או, כמה היית נבהל. אבל אתה רואה את הדברים כי... אני מסתכל על הכפתור הקטן הזה, מה מעבר אליו? כשאני לוחץ על כפתור, איך נדלק האור פה? מה בן אדם לחבר שלו ואומר לו, תשמע, אתה רואה את המגדל הזה? אני יכול להדליק עכשיו אור בקומה האחרונה? קומה 100. קומה 100. יש בדובאי בניין של 260 קומות כמדומני, בניין הגבוה ביותר בעולם, 865 מטר. אתה יודע מה זה? אתה עומד שם בקומה האחרונה, אתה רואה את העננים, אתה יכול לגרד את הגב עם הירח. אתם יודעים מה שזה? זה מטורף. אתה יודע איזה פחד, אתה מסתכל למטה, אני לא יודע מה אתה רואה. 860 מטר, כמעט קילומטר, אתה יודע איזה גובה, זה כמו גובה במטוס. אני עומד למטה ואני אומר לך, אני יכול להדליק לך עכשיו, מפה את האור למעלה. איך זה יכול להיות? הוא לא מבין. אני מרים כפתור, נדלק שם. בוא נראה, אתה קוסם, אני לא קוסם. אז איך הדלקתי מפה לשם? נכון שהכפתור פה, אבל יש חוט שעובר מפה, עד לקומה האחרונה. רבותיי, יש צינורות רוחניים. פה בעולם הזה, על כל מצווה, על כל מעשה, על כל תזוזה של היד שלך, שפועלת שם למעלה. יעקב חבל נחלתו. אומר, התלמיד של הגאון מבין, התלמיד המובהק של הרמח"ל מוולוז'ין עליו השלום, שעם ישראל זה כמו חבל. כמו אדם שיש מגדל גבוה, והוא עומד למטה, עושה בחבל ככה, למעלה, יזוז החבל או לא? יזוז. כל פעולה שאדם עושה כאן למטה, מזיז שם פעולות למעלה בעולמות העליונים. אז מה אתה מסתכל על הדברים? כדברים של מה בכך? לא, הפעולה הקטנה שלך פועלת שם פעולות נוראות ואיומות. אומרת הגמרא, מוליך ומביא, לעצור, רוחות רעות. אז אם אין אורי כאן, ובחוץ לארץ, בארצות הברית, כבר יש להם שמות. יש סופה שקוראים לה שולה. אחר קוראים לה שושנה. מרוב שיש להם סופות, כולם יש לה שם אחר. מלא שמות יש להם, זקנים, כבר לא יודעים איך לקרוא להם. אתם ראיתם בארץ ישראל דבר כזה? לא. הרי געש, אצלהם. הכביש של מנה שחורה, אצלהם. כל המחלה ששם נצריים, אצלהם. תראו את ארץ ישראל, ארץ אשר הנה אדוני אלוהיך בא מראשית שנה עד אחרית שנה. איזה פירות, איזה אקלים, אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. אתם יודעים, לונדון? מישהו אמר לי, היה בלונדון, אומר שם כמו גיהנם. כל הזמן מעונן. כל הזמן דיכאון, הכל קודר כזה, כמו מת. אומרים, יוצא להם איזה שמש, זה לא שמש כמו שלנו. אומר, פן העננים, טיפת שמש, הם רוקדים. אם יראו שמש כמו שלנו, ימותו. לא מאמין שיש דבר כזה, מסכנים. גיהנם שם. אתה יודע איזה ארץ יש לך, תודה לשם, תנשק את הרצפה, תנשק. אז זה אומרת הגמרא, שימו לב מה הגמרא אומרת. אומרת הגמרא, רגע, אז אתה אומר, מוליך ומביא, זה לא חובה. באמת נכון, אם אדם רק הגביע את הלולה ויצא את החובה מדבר, אתה כן. אז למה מוליך ומביא לעצור? אומרת הגמרא, זה נקרא שיירי מצווה שאינן מעכבים. זה לא מעכב. שאם לא עשה, לא עיכב, לא יצא ידי חובה. אדם לא נהנה את הלולב, לא עשה ארבע רוחות, מה למטה, לא עשה. יצא ידי חובה. אומרת הגמרא, דע לך מכאן ששיירי מצווה מעכבים את הפורענות. זאת אומרת, אפילו שזה רק שיירי מצווה, ולמה נקראים שיירי מצווה שאם לא עשה, יצא? זאת אומרת, זה לא חלק מהמצווה, זה משהו אקסטרה. שעשית אותו, זה מעכב את הפורענות. אומרת הגמרא, שיירי מצווה מעכבים. עכשיו אני שואל אתכם, אם שיירי מצווה רק משהו שאם לא עשית אפילו זה יצאת ידי חובה, זה מעכב את הפורענות, מצווה עצמה. מה עושה המצווה? ידוע, סיפור, בבא סאלי היה יושב בספינה. היה נוסע. הנה, היה מוצאי שבת, והיה להם שמה שערה בר מינן. האונייה עוד מעט נשברת. בבא סאלי היה יושב בתוך החדר בפנים, לומד. לא מרגיש אפילו. הכיסא שלו עף, הוא לומד, הוא לא מרגיש כלום. עד שברב החובל שמע שיש שם הצדיק הזה גדול, בא לשמע, שאומר לו, תגיד לרב, מה קורה? הרב פה. אבל אני מפחד להפריע לו בלימוד. אומר, מה אתה מפחד? עוד מעט אנחנו ביתי. הרב, אמרתי לך לא להפריע לי בלימוד. הרב, מחילה, סכנה, מה קרה? סערה. טוב, תביא את הגביע שלי, של הקידוש. בא על הספינה, אומר, מה אני רוצה לעשות קידוש עכשיו? יש שערה, עושה קידוש, זה מה שלהם הדתיים האלה, תביא. עלה על הסיפון, כולו נגרר, לקח את הכוס של יין, היה בטיפת יין שנשאר מהקידוש. אמר, ריבונו של העולם, זה שיירי מצווה, נכון? זה שיירי מצווה, זה נשאר מהמצווה. חז"ל אמרו שיירי מצווה מעכבים את הפורענות, שפך שלוש טיפות לים ונהיה פלטה. אמר, עכשיו תפריעו לי ללמוד. חזר לחדר שלו. שמעתם? שיירי מצווה מעכבים את הפורענות. אז מה? אז אנחנו יכולים להבין מה זה מעשה של מצווה?
ולהפך בר מינן, מי שיכול להבין מה עושה, מה פועלת בר מינן עבירה, איזה פעולות נוראות בשמיים, איזה חורבן אדם עושה. יש ספר שנקרא רבי ראשית חוכמה, אחד הספרים המבהילים, רבי נחמן מברסלב, עליו ושלום כותב, לא זכיתי למה שזכיתי אלא אחרי שלמדתי את הספר הזה 1,000 פעמים. זה עובי הוא, ככה, עם אותיות רשי כאלה קטנות וכל הדפים מלאים. אם לא מה זה יגרום אותו פעם אחת זה להתעלם. כל הספר זה וואו, זה יראה גדולה, הוא מביא מאמרים קשים מהזוהר, הוא מזעזע את הבן אדם. אז בספר ראשית חוכמה הוא כותב, שאדם לפני שבא לעשות עבירה ידמיין לעצמו, אבל כשאדם עושה עבירה הוא מחריב עולמות, כמו שכשאדם עושה מצווה בונה עולמות, הוא מחריב עולמות ומעשה העבירות שלו. אומר, אדם צריך לבר, שהוא בא לעשות עבירה חס ושלום, לראות לפניו בעיניים שלו, כאילו יש מיליונים של מלאכים עומדים על אותו עולם שהם נמצאים, והוא עושה את עבירה, הם נחרבים ומתחננים אליך, תעשה טוב, אל תחריב לנו את העולם, אל תהרוג אותנו, מלאכים מתחננים אליך. זה נותן לאדם יראת שמיים להבין מה המעשה שלו יכול לעשות. זאת אומרת, רבותיי, אדם לא יזלזל במעשים שלו. אל תראה את עצמך. אל יאמר איש ישראל מי אני, ומה אני, ומה מעשיי. הלו, אין דבר כזה איש קטן. יהודי, כל אחד הוא גדול. כל אחד רמו וגבהו מעשיו. דה, אומר אחד הממרות שאומר, דמה למעלה, ממך, עין רואה ואוזן שומעת. הוא אומר, לא, תנקד את זה ככה. דמה למעלה, ממך. דה, כל מה שנעשה למעלה בשמיים זה ממך. אתה גורם. לטוב ולמוטב, אתה תחליט. לכן, אם אדם מוקח אחריות כזאת, מה הפלא שהוא יגיע לצדקות? אם אדם מזלזל, מה הפלא שהוא, מה עשיתי? מה יש בזה? מה יש בזה? מה בכך? מה בכך? וזה כבר כתב בעל חובות הלבבות. אהוב את השמע, ושנא את המה בכך. תמיד כל החיים שלך תאהב את השמע. שמע. אתה נוסע רוורס, שמע, יש איזה ילד מאחורה. אתה נוסע במהירות, אולי יקפוץ איזה זקן, איזה ילד. שמע. הוא שנא את המה בכך. את המה בכך תשנא. מה יש בזה? תשנא את זה. תשנא את זה. רבותיי לדעת, זה ככה בגשמי וככה ברוחני. ואם אדם באמת ילך בדרך הזו, שרב אשריכם כוח, חביבי, זה אדם מסודר. מסודר בעולם הבא. למה הוא כל הזמן שומר על עצמו בכל דרך של שמירה, אם זה בעשה ואם זה בלא תעשה. אם זה בסור ורב, אם זה בעשה טוב. לכן, זה העבודה שלנו כאן עלי האדמות. להכשיר את עצמנו לעולם הבא. העולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא. מה זה פרוסדור? כשאדם מגיע לפרוסדור בעולם של החתונה, בכניסה, לומד בלובי, מה הוא עושה? עומד מול המראה, סדר את החגורה, סדר את הבטן שלו, שלו זה, מכניס אותה קצת, שלו שהוא בטטה, סדר את העניבה שתהיה במקום, סדר את הכל, פתאום הוא רואה, הוא כולו מרושל, סדר את השערות שעמתו במקומם, עכשיו נכנס אבו ענטר הזה, נכנס בפנים, שכולם הסתכלו עליו, יראו ביופיו. הוא לא יכנס מרושל. עדכן עצמך בפרוסדור, תסדר את עצמך כדי שתיכנס לדרקלין. אוי, איך תיכנס לכם כמו איזה מחרבן? איך תיכנס? תראו לעצמכם, רבותיי, אדם חזר מהעבודה. בואו ניקח דוגמה, הוא עובד מכונאי. מכונאי שהוא לא מלוכלך, זה סימן לא טוב, זה סימן שאין לו עבודה. אם הוא מלוכלך, זה סימן שזה בסדר. יש לו עבודה. אז ידיים שלו ידיים גריז. וכולו לפעמים בפנים אפילו, לפעמים עושה ככה בטעות, כולו נהיה שחורה אני ולא נבע. כולו נראה חרפש כולו. תראו לעצמכם, יש לו חתונה, מהשמיים לוקחים אותו, מוכדים אותו עם הבגדים של העבודה, עם כל הפחם, עם כל הגריז בעולם, מורידים אותו עכשיו בין העולם, בין כל האנשים שכולם לבושים וכולם, והוא יש לו ריח של זהה, כמו גבינה צהובה לפני שבועיים. והוא נכנס בפנים. הוא ייהנה מהחתונה, הוא יסבול. תוציא אותי מפה, תוציא! בוא נדם, תומתם, תראה איזה תזמורת, תראה איזה מוזיקה, אתה יודע איזה זמר יש פה, תראה איזה זמרים, תראה איזה נגנים, תראה איזה וילונות, תראה איזה אולם מפואר, תראה איזה, זה לא סתם אולם, זה גני רויאל, גני סיטי, גני גיהנם, אל תשאל מה יש פה, יש פה עצים של גן עדן יש פה, תכנס, הוא ייהנה או יסבול, הוא יסבול בכל רגע, תוציא אותי מפה, אני מתבייש! אבל יש פה אוכל טוב, אדוני, אני לא מסוגל לאכול, לא מסוגל לשמוע את השירים, לא יכול לראות את הזמר, לא יכול לראות את החתן והכלה, לא יכול לראות את האורחים, אני מתבייש, תראה איך אני נראה. אומר, זה בדיוק אותו דבר. אם אדם ייקחו אותו מהעולם הזה, לא מסודר, וזרקו אותו לגן עדן, תוציאו אותי מפה, שימו אותו בגיהנום, תוציאו אותי פה, למה? מרגיש אבל בין החתנים. הוא מרגיש לא טוב, כולם טוב להם, ותראה איך הוא נראה. אוי ואבוי לו לאותו אדם שיעלה לשמיים ויזרקו אותו בתוך הגן עדן עם הצועה שעליו. וזה כתוב שהרשעים בעולם הבא מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיעניש אותו. איפה זה כתוב? קוראים את זה בתפילת מנחה, אנחנו קוראים. אבל צריך להגיד את זה בכוח מזמור.
מעל ידידות משכנותיך. שפה וגם קלטה. מה כתוב שמה? כתוב שמה, עוברי בעמק הבכה, חזק וברוך מעיין ישיתו. מי זה עוברי בעמק הבכה? זה הרשעים שעוברים בגיהנם, נקרא עמק הבכה. מעיין ישיתו, דמעות כמו מעיינות עושים. אבל גם ברכות יעתם מורה, מברכים את המורה, את המלך, אומרים, יפה דנתנו, טוב לנו להיות פה להתנקות, כדי שלא נכנס לכם לגן עדן. גיהנם זה ניקוי, לפני הגן עדן עושים לו ניקוי. לפני הגן עדן, לפני הגיהנום, יש שמה ספארי שלם, שמה יש לונה פארק שלם, יש גלגל ענק, יש רכבת שדים, יש כל מיני, יש הרבה אטרקציות שמה. אז אוי ואבוי למי שיהיה לפני זה. גיהנום, זה עוד מתנה. אבל אוי ואבוי, כבר גם על הגיהנום, כתב הרמב"ן בשער הגמול, שאם אדם היה רואה עונשי הגיהנם, היה מעדיף להיות 70 שנה בעולם הזה ייסורי איוב, ולא שעה אחת בגיהנם. לפעמים אנשים אומרים, מסכן, תראה מה הוא עובר. רבותיי, כמה שהאדם לא יעבור פה בעולם הזה, זה רגעי, זה עובר. גיהנום, רבותיי, זה בר מינן. ואני לא אוהב להאריך לדבר בדברים הללו שאנשים אומרים, אני מפחיד אותם. אז קודם כל, זה לא נקרא להפחיד, להפחיד זה דברים שהם לא אמיתיים. רבותיי, זה אמיתי, חי ונושם. אמיתי, חי ונושם. אתם יודעים כמה אנשים מתקשרים אליי? הרב. וזה דברים מזעזעים. הרב, גם אני, לפני שבועיים, התקשר אל האישה. התקשר אליך, אמרתי שתקשר אליך. התקשר אל האישה, אבא שלה נפטר לפני איזה 3 חודשים, ביקשו ממני לבוא לדבר פה. אמרה, ראתה את אבא שלה שהוא בלי בגדים ועצוב. שנייה חלמה אותו אחות השנייה, שהוא בא אומר לה, אני רעב. כל זה אומר, הוא מסכן שם למעלה, הוא צריך עזרה. בודאי שאנשים לא מבינים, העולם הזה זה סוכריות. כשאדם עובר לשם, הוא רוצה לקרוע את הבשר שלו מעליו. איך הייתי כזה טיפש ולא דאגתי לעצמי. דאגתי לרפואתי הגופנית, שבמילא הגוף הזה בסוף ירכב. הוא הולך לרופאים ומשקיע תרופות, זה ניתוחים, ועד תשאר לו, מסדר את האף שלו בפלסטי ניתוח. הוא נהיה יפה, איזה יופי, נהיה חתיך, והוא נוסע לטורקיה, משתיל שערות של גמל במוח שלו. הוא בא לפה כמו איזה תרנגול עוד, הוא מבסוט, תראה איזה יפה, אני נהייתי צעיר. יא טמבל, יאכלו אותך תולעים בסוף, וזה רק הפתיחה, שמה מה יקרה לך? אותה אנחנו לא חושבים, אני לא בא את זה בשביל להפחיד מישהו. אני בא כי אני אוהב אתכם. תחשבו, יום אחד צריך לתת דין. אני לא אוהב לבוא מהגישה הזאת אף פעם, אבל צריך לדעת גם את זה. יש שכר ויש עונש. כמו שצריך להאמין בשכר, צריך להאמין גם בעונש. וצריך לפחד מהעבירה. צריך לפחד מהקדוש ברוך הוא. לפחות אם לא הגענו דרכה, לפחד מהקדוש ברוך הוא מיראת הרוממות, לפחות יראת העונש. אבל יכול להיות שאדם בשעת בנפש מחלל שבתות, מועדים, עובר על הלכות, עושה מבנו. בוא אלה בן אדם, מה זה עולם הפקר? תגיד, אתה השתגעת? מה אתה חושב שאין פה דין ודיין? הנה, שיהיה בריא. הרב רון יושב פה, השם ישמע אותו. יום אחד הוא מספר לי, הרב, אני שמעתי איזה קלטת של אנשים שהיו מתים קליניים. מה הם מספרים שהם ראו בעולמות העליונים? אומר לי, הרב, מה זה שמעתי איזה? אני כבר חושב אחרת. אתה פתאום מקבל תובנות. וואו, בואי נה, מה הולך כאן? בואי נה, זה לא צחוק. אפילו שאתה לומד תורה והכל, אבל כשאתה שומע את זה, אתה אומר, וואו, בואי נה, זה עדות של בן אדם, ולא אחד, עשרות ומאות ואלפים. בכל העולם כולו. אפילו יוסי שריד העיד את זה. הוא אמר לכתב בטלוויזיה, אמר לו, מישהו יראה לי את זה אחרי תקופה ארוכה שזה היה, יראה לי את זה, אני חושב שאני יראה לי את זה שיהיה בריא, נכון? אתה יראה את זה לי שתהיה בריא. אומר לו, יוסי, זה נכון מה ששמעתי? אז הוא אומר לו, כן. אומר לו, מה? אומר לו, תשמע. נסעתי עם אשתי והילדים לבית מלון באלעד, באמצע הדרך הוא קיבל להתקפת לב ומת. הוא אומר, והוא רואה איך שהנשמה שלו עולה, והוא מסתכל, והוא רואה את הגוף מינימלה, והוא רואה אשתו צורחת, ואיך הילדים, ואיך מגיעים אמבולנס, ומגיעים שם כל מיני אנשי רפואה שמנסים להחיות אותו. איך זה נקרא? איך קוראים להם? יש פרמדיקים. אומרים, הוא מת! גברת, הבעל שלך מת! ואני שומע הכל! וראיתי אור גדול למעלה. יוסי שריד, רבותיי, כתב בסגר ככה. מה זה יוסי שריד? יוסי שריד זה לפים. זה... אותו משפחה, זה. זה בן דודו של זה, אח שלו, אותו דבר, אותו ראש. אין תורה, אין מצוות, הכל נגד תורה. זה בזמנו היה, מי שהיום יוצא להגיד משהו, בן אדם הכי נורא ששונא תורה, זה יוסי שריד. אז הוא אומר לו, יוסי, אני שומע את זה ממך? הוא אומר לו, כן. מה זה, באמת? הוא אומר לו, כן. אז מה, אני שומע שאתה הולך לחזור בתשובה? תשמעו רבותיי, בן אדם טיפש.
נתנו לו מתנה משמיים, הראו לך. לא יודע איזה זכות הייתה לו, תדע איזה סבא היה לו שהתחנן עליו, שיראה את זה, אולי יחזור בתשובה. אני שומע את זה ממך, יוסי, אתה הולך לחזור בתשובה? לא, אתה השתגעת? אמרו לו, מה, אבל ראית? הוא בקשה עליו, אבל ראית, מה הוא עונה לו? אתה יודע שזה נגד ה... איך אמר לו? נגד האידיאולוגיה שלי. רשעים על פתחה של גיהנם בחוזר, מה זה אידיאולוגיה? אתה רואה עיני עינה כשיש דבר כזה, ראית? ואחרי כמה זמן, תקופה אחרי זה הוא מת. אם היה לו זכות, היה עושה תשובה, מתקן את הכל. תראו רבותיי, כמה אדם טיפש. בגלל הכבוד שאנשים, מה יגידו? בסתר ליבו ידע שזה האמת. אתם יודעים, אריק איינשטיין, אריק איינשטיין, עליו השלום, שכל כך רצה לחזור בתשובה, הרי הוא היה מחותן עם אורי זוהר, הם היו גם חברים טובים, גם מחותנים, הבן שלו והבת שלו הם נשואים. אריק איינשטיין העיד, אורי זוהר העיד, הרב אורי זוהר, תלמיד חכם עצום, צדיק יסוד עולם, רבותיי, פלא, פלא, פלא. הוא אמר, אני מעיד, בא אליי אריק איינשטיין כמה פעמים ואמר לי, אורי, הרב אורי, אני מקנא בך. אז הוא אמר לו, מה הבעיה? אתה מקנא בי, תעשה מה שאני עושה. אין לי כוח, אני לא מסוגל ללכת נגד כל הרחוב הזה. אתם מבינים מה שזה? מה יגידו? מה יגידו? פחדים מזה. הרב אורי לא עשה חשבון לאף אחד. זה כוח. אתם יודעים מה רק אנשים מפחדים מהכבוד המדומה הזה של העולם הזה? בואי נעד מה אתה מת, שמים אותך באדמה, מי יראה אותך? מי יסתכל עליך? מי אתה תעניין בכלל? המגילים האנשים היום שולחים פעלה בקרבת של אריק איינשטיין, הולכים לשיר שירים של אריק איינשטיין, סע ליד. מה עשה ליד? הוא נוסע מהר, מה עשה ליד? עף, לא נשאר כלום. מסכן. אבל יש לו זכות, אני בטוח, יש לו זכויות גדולות, ודאי הוא ירר בתשובה. ודאי, ודאי, גם הרב אורי זוהר פעל בשבילו הרבה ועושה בשבילו. אבל אני אומר, אוי לו, מסכן אותו האדם שימצא בעולם הזה ולא מנצל את זה. נולדת כדי לתקן, נולדת כדי לעבוד, נולדת כדי להוציא מעצמך את המקס. עשה הכל אח שלי. תפסיק להתייחס לבני האדם, רבותיי, בני האדם לא מעלים ולא מורידים. זה קשקוש. הוא אמר, הוא יגיד, יגיד, לא יגיד. אני אשאל אותך שאלה, תגיד לי. באוכל שלך מישהו יכול להתערב לך? אתה אוהב לאכול? יש אנשים, אני אקחתי חבר, היה אוכל בפלה עם מרק. יש כאלה המוח שלהם, לא יודע מה זה. מוזרים. תגיד, אם תגיד לו איכסה, הוא יתייחס את... דוחן מה שאתה רוצה, אני אוהב ככה. הוא אוהב בשר, הוא שונא בשר, אוהב חלב. זה שונא חלב. על טעם ועל ריח אין להתווכח. יש מישהו שיגיד, וואו, הוא צוחק עליי, אז אני אוכל משהו אחר? לך הביתה, חברים, עד הצלחת, עד בלבל לי את המוח. למה כשמגיעים לתורה פתאום, מה הוא יגיד? לך תגיד מה שאתה רוצה, לך תמות, מה אתה מעניין אותי בכלל? מה אכפת לי ממך? אני צריך לעשות לך חשבון איך שאני נראה, איך שאני מתלבש, איך שאני הולך. מה אתה נראה כל כך טוב? תלכו לתל אביב, תגידו אם אתה רואה עולם נורמלי. אנשים שיער ורוד, שיער תכלת, שיער ירוק. תגיד לי, מה אתה? ברבי, מה אתה? מה אתה? קוקו, מה יש לך אתה? ההוא תלה הסימון בגבה, זה שם מזלג באוזן, ההוא תקע כידון באף. תגיד לי, מה אתה? שבט זולו, מה יש לך אתה? והכי מצחיק בסוף, מי המשונה? אני. למה יש לי זקן? ואני הולך כמו בן אדם, כמו שאבות אבותיי הלכו. אני צריך להתייחס למשוגע הזה? הוא צוחק עליי, אתם מבינים? אחד עובר ליד בית משוגעים, כל המשוגעים צועקים. משוגע, משוגע. מה אתה תגיד? אמא, אמרו לי משוגע. חכמנו אותך. בית משוגעים, מה אתה מספר? הם משוגעים, אני צריך להתבייש. אתה רואה משוגעים ואתה... אני סיפרתי לכם פעם, אני הייתי בבית חולים. הלכתי לבקר חבר. חבר שלי היה אז מאושפז בבית חולים בר מינן, מחלקה אונקולוגית שאף אחד לא יהיה שם. היה ממש לפני הסוף שלו, היה לו את המחלה בר מינן, וחדר לידו, הוא פה, וחדר לידו שכב אחד בשם חנן בן אמוץ. שמעתם פעם את השם הזה? זה הבן אדם שהיה סטנדאפיסט ועושה צחוק מכל דבר שבקדושה. כל דבר. חנן בן אמוץ, אמרתי, רבונו של עולם, הוא פה והוא פה. זה עולם הבא, זה ירחם השם סכן. לרחם. פתאום אני רואה מגיעים אנשים לבקר אותו. אני אומר לכם, לא ראיתי בחיים שלי כזה כמות של אנשים משונים. מבוגרים, קרחת, קוקו באמצע יורד לו עד למטה, כמו סימן שאלה. ההוא יש לו קוצים, ההוא יש לו ברקנים, ההוא יש לו ערים וגבעות. אני אומר לכם, האנשים הכי מוזרים שראיתי בחיים שלי. והם נכנסים, מסתכלים עליי שאני מזקן. צוחקים. אני המוזר, אתם מבינים? אני המוזר. מוזר ראיתי לאחי ונוכל לי בני אמי. אני המוזר. טיפש, אבות אבותיך איך נראו. אתה נראה כמו איש מערות, לא יודע איפה יצא אתה. אתה משוגע. אני צריך להתבייש עם הבגד הזה, בחלוקת דרבנן, עם הזקן שלי, עם החולצה הלבנה.
שיעורי חולצה לבנה, מתדוס שחור לבן. תגיד לי, בחתונה איך באת? עם ג'ינס וטריקו וחולצה עם גולגולת? כן? בחיים לא, אה? איך באת? חולצה לבנה, איך מתלבש שופט? ראיתם בא שופט פעם לזה עם גופייה? כן, רבותיי. שים משריר ככה, מוציא פה, יש לו קעקוע, יש דבר כזה. שופט, מתלבש. ראיתם איך עורכי דין הולכים היום? עם התפילין, הייתי בניח תפילין בבית, יש בזה מעלה גדולה והולך. יום אחד אני עוד מהבית עם התפילין, פתאום אני קולט איזה אוטו בא במהירות, עוצר, כשאתי מחבל. אני יוצא מהאוטו, מוציא מצלמה, מצלם אותי כאילו הוא ראה איזה בבון. הוא מצלם אותי. אני ממשיך ללכת, הוא עושה עיקוף, חוזר בצד השני, מצלם אותי מהצד, מצלם אותי פה. הוא ראה משהו נדיר, הוא לא מבין מה זה, כנראה זה משדר, הוא מדבר עם הכוכבים. טמבל, אני לא מדבר עם הכוכבים, אני מדבר עם מי שברא אותם. מסכנים. זה לרחם, זה לא, אני לא צוחק על האנשים, אני מרחם עליהם. הוא יגיע, אתם יודעים, אני סיפרתי לכם פעם, היה... מי זה היה? סבא מנוברדוק, כמדומני, אני לא זוכר. כי אם לא, זה היה סבא מנוברדוק, שהוא היה כל שבת בשיא השמחה. שיא השמחה, זה אי אפשר, הוא היה סובד איסורים, כל הכאבים שלו בשבת ידעו, זה שיא השמחה. היה בדור בתקופה שלו, כתב עיתון, שהיה סונה דתיים, הוא היה מהמשכילים, היה כל הכתבות שלו כתבות נעצה על התורה ועל החכמים. יום שישי אחד הודיעו שהוא מת, התפגר, הלך לעזאזל. כל הבחורים בישיבה, כולם היו שמחים, השתבח שמו לעד, חמור הזה מת. יאללה, הלך, ברוך השם, בעבוד רשעים רדנה. באו סיפרו לרב, הרב, שמעת מה קרה, מה קרה? ההוא מת. מת. טוב, תצא החוצה. מה קרה? רואים, הרב, כל אותה שבת היה עצוב, לא שמח. אחרי שבת התלמידים כבר, אז הגיע למד פה, מה, הרב, עצוב על איזה רשע שמת. עבוד רשעים רדנה, מה? תבואו לו הרב, לא מבינים, תורה ללמוד לנו צריכים. תסביר לנו, מה? לא, אתה עצוב. אלא, על מה אני עצוב? אני לא מבין אתכם איך אתכם לשמוח. אני חושב על זה בן אדם שחי בעולם הזה בכזאת טעות ונלחם בתורה שהייתה אמורה להושיע אותו. איזה מסכן, אני חושב לרגע, מה קורה איתו עכשיו? איך הוא עומד לפני הבורא? איזה מלאכי חבלה רדפו אחריו במיטה שלו? מי שיקרא פעם, אני לא יודע, אני לא רוצה היום להפחיד אתכם יותר מדי, אבל ככה יוצא מן השמיים. מי שיסתכל באיגרת של הגרן, מבין לאיגרת הגרן? מי שרוצה לא לישון בלילה איזה שבוע שיקרא. הוא אומר, אני אספר לך מה קורה עם האדם רק כשהוא יוצא מביתו עד לקבר, כמה מלאכי חבלה הוא רואה, תשמעו את המילים שלו, אני לא אומר לכם את הכל, אני אומר לכם שתי מילים. אם יכל האדם לראות את זה בחיים חיותו, את כמות המלאכי חבלה שרוצים לקרוע אותו מביתו עד לקבר על העבירות שעשה, אומר, אם אדם יראה את זה בחיים שלו, היה יכול למות מחמת הפחד ההוא 1,000,000 פעמים. כמה זה 1,000,000? מיליון פעם. זאת אומרת, קם, מת, קם, מת, קם, מת, מיליון פעם. אה? אתם מבינים על מה אני מדבר? אז לא חושב, אני אעשה, מה אתה עושה? מה אתה חושב, מי אתה משחק? אתה משחק עם חברים שלך? אז אנשים רואים פה רשעים שמשתוללים. כמה תשתולל? כמה תשתגע, כמה פרו עשה רעש, בסוף צעק מחמוך. בסוף כל קל בג'ומו, כל קל יתפס. רק עניין של זמן, כשאנחנו מעריך הפה וגבי דילי. אנחנו צריכים לדעת שהעבודה שלנו רבותיי צריכה להיות עבודה אמיתית. ולקחת את זה בצורה רצינית, ולא לשחק עם זה. לדעת, בואי נה, אני יכול להגיע לגבעים אינסופיים. ובתורה שלי אני יכול להגן על כל העולם כולו. כל העולם כולו. אין, רבותיי, הגנה יותר מהגנת התורה. תכניסו את זה לראש שלכם טוב טוב. אין הגנה יותר מהגנת התורה. אין בעולם דבר שמגן יותר מהתורה הקדושה. וזה מה שיש לנו בעולם הזה. כמה שאנחנו נתאמץ יותר בתורה, במעשה המצוות, ברכה. מה ברכה פועלת שם למעלה? אני בזה אסיים. ארוחה עם הקדוש. מסופר שהיה בזמן שלו איזה ערבי אחד. ערבי אחד, היה לו שדה. יפהפייה, עם פירות, כל סוגי הפירות. היה שם שני מעיינות נובעים, משקיעים את השדה. מה צריך יותר מזה? אין לך עם מה להתעסק. כל הזמן יש לך פירות הכי יפים. והנה יום אחד בא יהודי אחד, קנה את זה ממנו. קנה את זה ממנו. שבוע, שבועיים, יבש המעיין ונקצץ האילן. כל הפירות התייבשו, המעיין הפסיק לתת. מה קרה? מה התקלקל פה? הוא לא הבין. אמרו לו, שמע, יש צדיק, קוראים לו בחיים בן עטר. הרבה חיים בקדוש, איך אצלו? הלך לרב, הרב מצביק קיבל, הביא אותו לכאן, שם אותו, שישב, כן יהיה רבי יהודי, מה קרה? הרב שם על השולחן קנקן מים עם כוס. הוא מזה כוס לרב, כוס לעצמו, וישר לקר, שותה! הרב רואה שהוא לא מברך. אמר לו הרב, עוד הרב, מה זה? היה אצל ערבי, בערבי יותר טוב ממני?
היה אצל הערבי, גדל לו פירות, היה בעיינות, הגיע אצלי, יבא שמיין מקצת סעילן. מה זה? למה ככה? אמר לו הרב, עכשיו ראיתי את הכל, בדיוק למה זה קרה? אומר, כתוב בפסוק, ושאבתם מים בססון ממעייני הישועה. ושאבתם מים בססון. מה זה בססון? ברכות שניים, שהכל הוא בורא נפשות. ברכות שניים, שהכל הוא בורא נפשות. ממעייני הישועה, אז המעיינות ינבעו. אומר לו, אתה שותה, לא מברך, תהיה בשביל המעיינות. ערבי לא צריך לברך, אז יצא לו מים. אבל אתה יותר גרוע מערבי. אמר לו, תברך ותראה מה יהיה. בירך בכוונה כל יום אחרי שבוע, אומר, כל נבע בחזרה והכל חזר לקדמותו. ברכה היא מורידה שפע על העולם. בזה אני מסיים, הגמרא אומרת מסכת ברכות, אומרת גמרא מסכת ברכות, תדע לך, אדם שאוכל בלא ברכה כאילו מעל, נהנה מקודשי שמיים וכאילו מעל ונקרא גזלן. הוא גזלן, כשנאמר, גוזל אבי ואימו ואומר אין פשע, חבר הוא לאיש משחית. והגמרא אומרת, שתי פסוקים יש לנו שסותרים זה את זה. צד אחד כתוב, לאדוני הארץ ומלואה, תבל ויושב בבה. צד שני כתוב, והארץ נתן לבני אדם. תחליט, למי הארץ? לשם הארץ ומלואה או נתן לבני אדם? למי שייכת? לבני אדם או לשם? לא ברור. עונה הגמרא, לא קשה, זה לא קשה. כאן לפני ברכה, כאן לאחר ברכה. לפני ברכה, לשם הארץ ומלואה, זה שייך לו. ואם אתה לוקח בלי ברכה, אתה גזלן. בירכת, נטלת רשות, והארץ נתן לבני אדם. זאת אומרת, מי שאוכל בלי רשות הוא גזלן. ונהנה מקודשי שמיים וכאילו מעל. נורא והיום. אומרת הגמרא, תדע לך, מי שאוכל בלי ברכה, עליו נאמר. עליו נאמר. גוזל אבי ואימו. מי זה אבי ואימו? אבי זה הקדוש ברוך הוא ואימו זה כנסת ישראל. ואומר, אין פשע. לא עשיתי כלום. חבר הוא לאיש משחית. חבר הוא לירבעם בן נבט, שחטא והחטיא את ישראל. שואל הבן איש חי, בספרו, בן יהוידע. תגיד לי, לא, הגמרא לא הרחיקה לכת? זה לא מוגזם קצת? מה, אתה מדבר איתי על אחד שלא בירך, ואתה אומר לי, תשמע, אתה יודע מי הוא דומה לירבעם בן נבט? אתם יודעים מה ירבעם בן נבט עשה? ירבעם בן נבט הלך והעמיד שני עגלים, עגלים, אחד בדן ואחד בבאר שבע, שם להם שם המפורש בתוך הפה, והיו צועקים, אלה אלוהיך ישראל אשר יראו לך מצרים וישראל משתחווים לו, לפסלים האלה, ולא מרשה להם לעלות לבית המקדש בחג הפסח, והמציא, והחודש אשר בדם מליבו, המציא חג, ונתן להם לעלות לשם, על העגלים האלה. אתם מבינים מה הבן אדם הזה עשה? חטיא את כל ישראל, בעבודה זרה, הכי חמור. אתה את מי משווה אותו? לזה. מה? אומר הבן איש חי, אני אסביר לך. לא סתם, דברי חכמים כדרבונות תוך מסמרות נטועים, תקשיב. אומר הבן איש חי, אני אגיד לך. כל השפע של העולם, איפה יורד? דרך בית המקדש. מיום שחרב בית המקדש ניטל טעם הפירות, מיום שחרב בית המקדש לך היום של קליאתם הרבה מחברו, כל דברים שגמרא מונה מסכת כתובות. מסכת סוטה. אז הוא אומר, תראה, מה עשה ירבעם בן נבט? לא נתן עם ישראל לעלות לבית המקדש, אז מה הוא עשה? גוזל אבי ואמו ולא נתן שיראה שפע לעולם. אני אסביר לו על זה, אז אין שפע. אז בגלל ירבעם בן נבט הפסיק השפע. שבמקום שיראו בית המקדש, מה הם עשו? הלכו לעגלים. אז אין שפע, אומר, גם זה, כשאתה מברך על פרי, אתה לא מבין מה אתה עושה. כשברכת על פרי העץ, עשית ברכה בכל אותו המין של התפוח. ברכת על מנגו, עשית ברכה על כל מיני המנגו. עשית ברכה על עגבנייה, ברכת את העגבנייה. וכן על זה הדרך. אומר, על שבתאים, גוזל אבי ואמו, הוא גוזל את הקדוש ברוך הוא, במה הוא גוזל אותו? במה? הקדוש ברוך הוא מה הוא רוצה לעשות? להשפיע. זה התענוג שלו. ומה אתה עושה? עוצר אותו מלהשפיע. ואומר אין פשע, אין פשע אומר אותיות אין שפע. אין שפע, חבר הוא לאיש משחית, הוא בדיוק כמו ירבעם בן נבט. הוא עצר את השפע וגם אתה עוצר את השפע. אז אתה חבר שלו. אז כל אחד יבין, מה המעשים הקטנים שלנו לכאורה, שנראים קטנים, ברוך אתה השם, מה אתה עשית בזה? אם היית רואה. בפרט, שעושים את זה בכוונה, מילה במילה. ואז מביאים שפע הגדול לעולם. ואשרי אותו אדם, רבותיי, עכשיו מתקרבים מתן תורה, זה אותו אדם שיקח לעצמו כל פעם איזה דבר קטן להתחזק בו, וזה הזכות הגדולה שלנו ברור למי איתנו, יאמר די לצרותינו, שלח לו משיח צדקנו, אז כן לראות בגאולה שלמה, במהרה בימינו אמן, ורבותיי, אני עוד פעם מזכיר את האתרים שלנו באינטרנט, שכל אחד יכול להיכנס שם, ואת אותם אנשים שיכולים להירשם, לטלפונים שלנו של זה בשביל להיכנס ולקבל מסר יומי ולקבל להיות חברים בתוך המערכת ואז יכולים לחזק ולהתחזק ולהעביר הלאה. זה דבר מאוד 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 חשוב ובגדול לכל אחד, גם יושבים פה וגם שום מידע דרך האינטרנט. זה דבר גדול וחשוב שכל אחד יראה איך הוא מצרף עוד אנשים. זה דבר מאוד חשוב, כי אני אומר לכם, אני פוגש אנשים והרבה אומרים לי, הרב, אתה לא מבין מה מסר אחד עשה לי, שינה לי את כל הראש. זה דבר גדול ועצום. וגם בעזרת השם יתברך, רבותיי, הספרים,
כל שלושת הספרים שיש, גם זרועות עולם וגם ושב ורפלו וגם רעך כמוך, ובפרט בימים האלה רעך כמוך, העניין של בן אדם לחברו שאדם יכול לקחת ולהתחזק, ולחזק את האחרים, זה דבר גדול ועצום.